שיש לך חמש דקות לשבת עם אבא שלך. מה קורה? תישארי כאן. עשיתי מעשים שהם לא בסדר, גולי. לא אכפת לי ממה שאמרו, לא אכפת לי ממה שהיה. יש לנו כאן צו חיפוש מבית משפט. כמה תזים להספד מה כוחזית. כל השלאגרים בתיאטרון הזה היו שלו. זה היה ונגמר, גולי. עכשיו אני רוצה שתגיד לבת שלי, למה החדר של אבא לא בא לבקר אותה יותר? איך אתה בכלל מסוגל לדבר על אהבה? שבת